אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים ל-Life is Strange 2. אז אנחנו ממשיכים בדיוק מהקטע הזה שאנחנו בדיוק הלכנו לאכול עם דניאל. דניאל פה למעלה, מסתכל על העצים נראה לי. ואני נראה לי הולך להכין קצת אוכל. או שרגע, נראה לי יש לי בכלל את הקוקיס האלה. בתיק, אם אני לא טועה. אבל קודם כל אנחנו צריכים להדליק את האש הזאת פה. All right, Inanno. We're cave people now. Time to make fire. We make fire. Can I help? What does it blow? You have a big mouth like me, so come on. Blow. Yes. Dude, don't blow it out. Sorry. Sorry. I wanted to do it like a movie. Oh, nice. It's warming up. כן, נראה לי זה בוקר? לא, זה לא בוקר. זה עדיין, כאילו, עכשיו רק הלילה הגיע. הייתי בטוח שהם כבר, כאילו, בוקר וזה יום שאחרי זה. אבל מסתבר שזה עדיין לילה. והם אוכלים קוקיס. זה מה שאני בחרתי להם בבית, שהיינו בבית. היה לי אופציה או לבחור קוקיס, או לבחור צ'יפס, אני חושב. Wish we had more. ולקחתי קוקיס. I know. Me too. I wish we had a cheeseburger and a milkshake like yesterday. Yesterday was yesterday. The check was so good. בוא נעשה... זה קצת טריקי. אתמול היה אתמול. והשייק היה כל כך טוב. בוא נעשה עם השייק. Oh, dude. That shake was so good. Can't believe we found a diner on the way out here. I want another one. I know. We'll get you one. Promise. רגע, יש לי אינטראקציה עם דניאל? בקשר למה, לסודה, לקוקיס, לוולט. אתם רואים, אני יכול כאילו לעשות איתו איזושהי אינטראקציה, רק אני לא יודע מה. Soda. Man, this is the coolest secret base ever. Nobody's gonna find us. לא יודע, היה לי אופציה לעשות איתו משהו, אני פשוט לא הצלחתי להבין מה אני יכול לעשות. It's not quite full yet, wolf boy. Do you think there are werewolves for real? We are the wolves. Of course they are. אם אני אגיד of course they are, אני אפחיד אותו, אז אני אגיד שאנחנו הוולפס, כאילו אנחנו הזאבים. Dude, we are the wolves. Ow! See? Ow, ow! Ow, ow, ow! Ow, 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 ow. שהם לא יגרמו לזאבים אמיתיים להגיע לפה, כי אז אכלנו אותה. בוא נעשה רגע קוקיס. That's my quota of cookies for the year. Wonder if I'll ever go back to school after this. אין לנו עוד משימות כפי שאני רואה. הקטע שיש לי אינטראקציה עם דניאל, ואני לא יודע מה בדיוק אני אמור לעשות. אני כבר לוחץ על הכל, לחצנו על קוקיס. יש את הפון, בוא נראה מה קורה כאן. בעצם אין קליטה. הבוס שלו, כאילו, רשם לנו הודעה. אנחנו רשמנו לו, I'm sorry. רגע, מה... על מה דיברנו בכלל? Sean, can you come in 3:30 today? Hey, boss, yes. You're my hero. How about Waze? Bad connections. הוא ביקש העלה, אז הוא אמר לו שכאילו יש בעיה בשיחה, ונתראה ב-3:30. היי בוס, it's Sean Diaz. How late?
אומר שאני אגיע עוד 15 דקות. סליחה, בוס. אוקיי, זה לא מעניין. stay home, I'm sorry, just get better. כאילו אמר שהוא, בגלל שכל מה שקרה, אז הוא אמר שהוא חולה והוא לא יכול להגיע לעבודה. אז הוא אמר לו תישאר בבית, אז אנחנו אמרנו לו שאנחנו מצטערים. עכשיו, כאן הבוס אומר לנו just get better, inventory next week. כנראה יש ספירת מלאי בשבוע הבא או משהו כזה. אז כאילו תרגיש טוב, אנחנו צריכים אותך, שון. אני רואה ש... You're on the schedule, so where are you? אני רואה שאתה כאילו, שזה התור שלך להיות בחנות הזאת כנראה, אז איפה אתה? טוב, אני לא אקרא לכם את כל זה, חברים. אני פשוט כאילו, תעצרו את הסרטון אם אתם רוצים ותקראו. אני פשוט לא רוצה לבזבז על זה זמן. ג'ן כתבה לנו. היי שון, אוקיי, זה בקשר למסיבה אני חושב שהיה. בואו נעשה בק. לילה. בואו נראה מה היא כתבה לנו. זהו, פה היא כבר עצבנית שאנחנו כאילו ברחנו לה מהמסיבה. הנה פה היא מדברת כבר על המשטרה שהגיעה. היא אמרה שהבית שלנו על, כאילו בתוך החדשות. תתקשר אליי. It's a bullshit, right? כמה היא כתבה לנו? I need to know you are. אוקיי, הנה, אנחנו כתבנו בחזרה. I'm not okay, Lila. My dad was shot. כאילו, אבא ירו באבא. I'm with Daniel, we are out of town. Can tell I'm not, my dad is dead. He shot him. טוב, בעצם הוא מסביר למה קרה. אני אקרא את ההודעות האלה אחר כך, זה לא כל כך מעניין, לא רוצה לבזבז על זה זמן. שון, can I play mustard party on your phone? Please. mustard party? זה המשחק הזה שהיה במשחק הקודם שעשינו שקשור ל-Life is Strange, שזה היה קפטן ספיריט. אני לא יודע אם ראיתם את הסדרה הזאת, אבל שם גם היה את המשחק הזה. אני אגיד לו לא, כי אז הוא יגלה שקרה משהו. אני לא רוצה שהוא יגלה. למרות שמצד אחד אני כן רוצה שהוא יגלה מה קרה, אבל מצד שני, אני רוצה להגיע למצב שאנחנו נספר לו, ולא שהוא יגלה בעצמו, ואז הוא יכעס עלינו, אז אני אגיד לו פשוט no. Dude, get real. The battery's almost dead, and we're gonna need it. Come on. You said there's no reception. So what? You'd still kill the battery. Forget it. You just don't want me to beat your score. That's right. And you never will. למרות שלא חשבתי את האמת שהבטריה עומדת להיגמר והם לא נמצאים באיזשהו... Daniel's a zombie. We gotta get, get to sleep. Get some sleep. Check on. בוא נעשה get some sleep. You look tired. Ready to crash? I've been ready all day. My feet hurt. זהו, אז פשוט לך לישון. גם ככה כבר לילה. אני מאמין שבבוקר אנחנו כבר נצטרך ללכת למקום חדש או משהו כזה, או פשוט להמשיך ללכת. I think we earned some serious rest. I could sleep forever. On this round. זהו, חבר'ה, סתנוחו, עבר לכם יום ממש קשה. Right? Way better. Now we have a real fire. And a secure base. You did awesome today, Daniel. Really? Hell yeah. Without you, there's no fellowship. That's cool. הנה, זהו, הוא מתחיל להירדם. Stay open, Sean. Sleep tight, bro. זהו, לילה טוב, חבר'ס. תשנו טוב. אני מאמין שבבוקר יהיה לנו עוד כמה הרפתקאות שנצטרך ככה לעבור אותם ולחוות אותם. או,
מה קרה? עדיין לילה? מה קרה? אה, יש לו סיוטים נראה לי. אני חושב שיש לו סיוטים. הנה, הוא חולם על אבא, אתם רואים? Dad, where are we? Daniel? Hey, bro, wake up. Sean? What happened? Where's Dad? It's okay. You just had a bad dream. That's all. Sean? Where are we? מה זאת אומרת? In the park. מה, אתה לא זוכר איפה אנחנו? Remember our amazing fire? Yeah. Are we okay? You fortified our base, so we're perfect. I did. You're right. אז אני רק כאילו לרגע הוא שכח איפה אנחנו נמצאים. You need your rest. But I might have another scary dream. You won't. I'm here. Just close your eyes. Thanks, Sean. I'm glad you're here. Good night, Daniel. זהו, אנחנו ב-The Next Day, יום למחרת. השמש ככה עלתה, ואנחנו מוכנים לעוד הרפתקה, אני מאמין. תלוי לאיפה נגיע, אין לי מושג לאיפה אנחנו הולכים עכשיו. אה, הם כבר בדרכים, אוקיי. Look, it's easier now. We're going downhill. We just gotta keep walking. Yeah, that's better. Hey! Maybe we'll find a milkshake shop. Ah, yes. The Forest Secret Milkshake Factory. Keep dreaming, dude. Let's walk a little more. There will be a rest stop or something where we can buy food. I'm sure of it. זה, אולי נמצא איזושהי חנות או משהו, למרות שאנחנו בתכלס, באמצע שום מקום. Remember that time? Harry Thompson wanted to beat me up. Me and Noah traded some games with Harry. But he didn't like us, so he said he was gonna get us after school. What did you do? We waited in the gym until he went home. That's it? You should have told me. I tried. But you said to get out of your room. בוא נגיד לו, I'm sorry. I'm sorry, Inano. I should have listened. You did stand up for me. With Brett. For a change. מה זה המקום הזה? Well, he had it coming. Yeah. הנה, קפה, קפה גז. Hey, there's something ahead. Yep. Must be the gas station we saw on that sign. Oh. A new message received from Laila. בוא נראה מה היא כתבה לנו. הבטריה שלנו הולכת להיגמר. Oh shit, חברים. הלכה לנו הסוללה. אנחנו צריכים להטעין אותה. I hear you. We're gonna get food. Check the money in your backpack. כן, יש לנו $10.30. ויש לנו את המטען של הפלאפון, רק כרגע אין איפה להטעין. אולי בחנות ייתנו לנו. עכשיו, יש לנו ככה, יש לנו כמה משימות. Find food, find something to drink, find a local map. אתה רוצה למצוא אוכל, אוכל, מים ומפה. זה מה שאנחנו רוצים לקנות. I know last night was tough, but tonight will be better. I swear. Yeah. How can someone drive with this mess? Can't even check my goddamn voicemail. Send Daniel. There's nothing to do here. To beg? When do we leave? Ah, אנחנו יכולים לבקש אוכל. Can we find some food? אז בואו ננסה לבקש מהמשפחה הזאת אוכל. אני לא יודע אם זה דבר נכון לעשות. לא, את האמת לא. כי רשום פה send Daniel to beg, שהם
שהוא התחנן לאוכל, וזה לא נראה טוב. בוא נעשה לוק. בוא נעשה ספיק. הבעיה שאני מפחד לדבר איתם, כי אנחנו במנוסה, אנחנו כאילו בורחים וזה, שהם לא ידעו מה קרה. בוא נעשה ספיק. Hey, hi. Uh-oh, here it comes. Oh, hi there. Spare a little food. Nice weather, visiting. Happy Halloween. אוקיי, יש לנו כמה בחירות כאן. בואו נשאל על nice weather, מזג האוויר טוב. It's a really nice weather for a picnic. Isn't it? So what are you boys doing this gorgeous day? We are camping. Got a flat tire. אנחנו נגיד שאנחנו עושים קמפינג. We're camping for the weekend. But my dad forgot to bring our groceries, so we had to come here. Oh no. I hope you didn't have to walk far. Where are you camping? I don't know the name of the spot. It's over there. That way. You don't know the name of your campsite? Hmm. Okay. הם מתחילים לחשוד. Spare a little food, visiting. תאמת, אני לא רוצה לדבר איתם, כי הם מתחילים לחשוד במשהו, אז אני פשוט אגיד להם ביי. Well, we gotta get going. You look busy, so have fun. Bye. Take care. זהו, אני מעדיף כמה שפחות... The air is even cleaner up here than the Bay Area. בוא נחפש בפח הזבל. There might be some leftovers in it. לוק פפוד, הבעיה שאנשים... לא, אני אעזוב רגע. בוא נלך לשירותים. Enter together. Hey! Come on in. Let's wash a little. I'm coming. כן, זה היה מפחיד עם האנשים האלה. מסתכלו עלינו קצת מוזר. והם מסתכלו עלינו קצת מוזר, ואני לא רציתי להיכנס יותר מדי לשיחה שהם... כי ראיתי שהם מתחילים לתחקר אותנו והכל. I know. So wash fast. My hands are ice cubes. Okay. You're done. עכשיו גם היה לנו אופציה פה למלות את המים. Fill bottle. הקטע שהמים פה יכול להיות שיהיו מזוהמים, אז אני לא יודע אם אני שווה לעשות את זה. Oh, shit. My face. אני אנסה כאילו לקנות אוכל ומים כאילו בתוך החנות לפני שאני עושה את הדברים האלה. Stop watching me, perv. ושירותים. Are we good to go, or do you need to... Ma, it's okay. I went in the woods just before we got here. Cool. אוקיי, אז הוא לא צריך ללכת לשירותים, אז אנחנו יכולים לצאת מכאן. קדימה, דניאל. בוא ניכנס לחנות. When did we get there? Honey, I told you about 5 hours. Last night was so cold. I don't even want to think about ice. אוקיי, זה בנץ', בואו ניכנס לחנות עצמה, או שלפני זה, בואו נעשה ככה סיור קטן פה, נראה אם יש איזה משהו מעניין לעשות פה בגראז', כאילו בפארקינג לוט הזה. אולי איזה משהו מגניב לקחת כאן. Can't believe how lost we are. Damn. Why do they let this rust out here? I know Dad would be able to fix it. Yeah. Maybe not that one, dude. He has to finish your car first. Yeah. I know. Oh, מה זה? Bear shelves. בוא נדבר על זה. Kinda creepy, huh? Nah. I think they're cute. We should have one at home. Dad would love it. No way we're carrying a freaking log around, dude. Okay. Right. טוב, בואו ניכנס לבפנים. רגע, מה זה? הייתי בטוח שאפשר לעשות אינטראקציה עם זה.
מה זה? Inflammable pumpkin. At least Daniel gets a little Halloween spirit. טוב, הגיע הזמן להיכנס לפה. רגע, מה זה? You see that sign? Warning? מה זה? נדבר על זה כאילו? אוקיי, חברים, הגענו. היי. שון, they have choco crisp. You promised I'd get one. טוב חברים, זה שאמרנו את המשחק, אז הזדמנות טובה לסיים את הפרק. אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.